אומר משה את ראשי המטות לבני ישראל, אמור זה הדבר אשר ציווה אדוני. איש כי דור נדר לאדוני או אישה שבועה לא יחל דברו ככל היוצא מפיו תעשה. אמרו רבותינו שהפה שלנו זה המקום המסוכן ביותר שיש, הוא המקום המבורך ביותר שיש. מצד אחד, מכוח הפה הזה אנחנו מתקרבים להשם יתברך. הזוהר הקדוש אומר, מן דקריב לאורייתא קריב לקודשא בריחו, מן דרחיק מאורייתא רחיק מקודשא בריחו. מה הכוונה? מי שמתקרב קרוב לתורה, אין הכוונה קריבה פיזית שהוא עומד ליד ספר תורה, אלא הכוונה שהוא לומד תורה כל הזמן, הפה שלו לומד תורה. אז האדם הזה קרוב לקדוש ברוך הוא מכוח הקריבה שלו לתורה. אבל מי שרחוק מתורה, הוא לא לומד תורה בעוונות הרבים, דע לך שאתה רחוק מהשם יתברך. מכוח הפה הזה, אדם מברך את השם יתברך. אבל גם הפה הזה מסוכן, אם אדם חס ושלום, נודר ואינו מקיים. אז כתוב שכשאדם אומר, כשאדם אומר ברוך אתה השם, אז אני אגיד לרבי אליהו, שאני באתי שאלתי איפה רבי אליהו, מה היה כוונתי? שאין אף אחד פה, כולם חשובים, אלא איפה רבי אליהו, שבכוח הזה שאני מזכיר אותו גם אני מתברך. הבנת? אני אומר להשם ברוך, אין הכוונה שאני מברך אותו מי שברך, לא. זה כבר אמר הזוהר במקום אחר על המזמור בתהילים, הנה ברכו את אדוני כל עבדי אדוני. אומר הזוהר, כל עבדי השם יברכו את השם. לכאורה השאלה של הזוהר מיותרת, יש את השאלה של רבי אליהו, כל פעם שאומרים ברוך אתה השם מברכים את השם, מה הזוהר לא יודע את זה? אלא מכאן שמה שאומרים ברוך אתה השם, אין הכוונה לברך את השם. מתרץ הזוהר, העומדים בבית השם בלילות אלו היו ראויים, אם היית מבין מעלתם, אפילו לברך את השם, מכוח זה שהברכה שלהם לא שווה ריקם. אבל אין הכוונה עכשיו שהם מברכים את הקדוש ברוך הוא. אז מה זה ברוך אתה השם? ברוך, שם עצם. שאני אומר על השם יתברך שהוא ברוך, כמו שאני אומר עליו שהוא רחום, שהוא חנון וכן הלאה. שאני מזכיר, אני מתברך מכוח הדבר. נו, אם השתמשת עם אלעד, זה דברים גדולים. לכן, כשבן אדם מתפלל, לומד תורה, מברך, הפה שלו, בסך הכל מתנועע, אבל הוא מחדש את כל הגוף. אומרים רבותינו, אותו פה הוא גם כן סכנת נפשות. אם אדם חס ושלום, אמר שיעשה דבר מצווה, יעשה דבר מסוים, ולא אמר עליו בלי נדר, אז כתוב שבאותה שעה נוצר מלאך, והמלאך הזה תלוי בין שמיים לארץ, והוא ממתין מתי יקיימו את הנדר וישחררו אותו כבר מן הארץ ויעלו אותו למעלה לרקיע. אך כשהאדם לא עושה את הדבר הזה, אז הוא ניזוק בעוונות הרבים בר מינן, וזה זה הגמרא אומרת, טוב שלא תידור מי שתידור ולא תשלם. שהרי בעוון נדרים יעקב אבינו ניזוק, מי לנו גדול מיעקב אבינו? הוא זה שנדר וידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום לבית אבי. נכון? כל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך, והוא מתחיל לקבל צרה אחרי צרה, עד שהקדוש ברוך הוא אומר, עד מתי צדיק זה יתייסר ולא ידע שבעוון הנדר שלו זה? נגלה עליו בחלום, אמר לו, קום עלי בית אל, תן את הנדר. בגלל הנדר שלך אתה סובל. כמה פעמים מסכנים אנשים לא שמים לב, לא במזיד חס ושלום, אבל הם לא שמים לב, והם נודרים. הם נודרים, מכסים לאיזה מקום, רואים שיש מוכרים שם עכשיו עליות, והוא רוצה נורא לעלות עליית שישי. הוא ראה כתוב בשער הכוונות שעליית שישי זה עלייה משובחת כנגד היסוד. אז הוא אומר, חי, 26, 101, מה זה משנה כמה? אבל הוא שוכח שהוא אורח באותו מקום, ואם הוא לא משלם מיד במוצאש, מתי הוא יזדמן עוד פעם למקום? ואולי לא יזדמן. לא, הוא לא יכול להחליט. אז עד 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 גבאים?
אז אם הוא אדם הזה יודע ש... נניח הוא חזר לבית, הוא עושה העברה בנקאית. טוב. אבל אם הוא יודע שהוא רצה לשלם מוצ"ש, אבל תמיד יש את היצר הרע שהוא מפריע, וילחיץ מהר את המערכת, והם חזרו לבית, והדבר נשכח מליבו. סיפר לי יהודי. או שסגור. או שסגור המקום, נכון? טוב מאוד, בתנאי אחד אבל, שישאיר לו שומר, חוץ ממה שכתוב. יגיד לו עוד מישהו, אשתו, חברו, תזכור, אני חייב כך וכך. למה? לא יהיה את האדם את עיתו. הרב יגן עליו השלום היה אומר, כמה פעמים ראיתי אנשים צועקים, חי, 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 עד שמת? הוא אומר, ולא נשאר כלום. איפה החי הזה שלו? אומר, לא יודע איפה. כך היה אומר. טוב, אז צריך זהירות, למה? בעוון נדרים, בר מינן. כבר אומר את דברים קשים. מה אמר כבודו? ויבוא יעקב שלם עיר שכם. הוא מגיע. אומר הקדוש ברוך הוא, קודם כל הנדר שלי. ככה מצאנו, לא רק ביעקב אבינו, כבר אברהם אבינו אומר לו, אם תשקור לי ונני ונכדי, כך חסד אשר עשיתי עמך, תעשה עמדי. נכון? היה שם שבועה ביניהם. כלומר היה, העולם קיים על המושג הזה שנקרא שבועה. אפילו על השם יתברך נאמר, נשבע אדוני ולא ינחם. אתה כהן לעולם על דברתי מלכי צדק. המדרש אצלנו, אנחנו נמצאים בזמן שאנחנו מחכים לגאולה כל רגע. שלושת השבועות נקראים כל רודפי הישיגו בין המצרים, ואנחנו מחכים שיתקיים כל רודפי הישיגו בין המצרים. הסיום של שלושת השבועות, בתשעה באב, אנחנו קוראים מגילת איכה, בלילה וביום. ושם אנחנו אומרים פסוק, ישבו לארץ, ידמו זקני בציון. על מה נאמר הפסוק הזה? המדרש אומר דבר פלא על הפסוק הזה. הוא אומר, לעולם אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. על הפסוק הזה שאמרנו עכשיו, ישבו לארץ, ידמו זקני בציון. למה? הוא אומר שבעוון הנדרים נהרגו סנהדרין גדולה. ומה היה המעשה? בשעה שנבוכדנצר ניצח את צדקיהו המלך, ראה אותו שהוא אדם גדול, וגם ידע שכל מה שקיבל גדולה מן השמיים זה כדי לנצח את שונאיהם של ישראל. אז מצד אחד הוא ניצח את צדקיהו, ומצד שני אמר לו, תקשיב, אני אשאיר אותך שתהיה מלך על חמישה מלכים גדולים. אתה תמלוך עליהם. ואתה יכול לצאת ולהיכנס אצלי חופשי, אם אתה רואה איזה בעיות, תבוא ותודיע לי. וכך היה. חמישה מלכים גדולים היו תחת שלטונו של צדקיהו המלך. והיה הולך, הוא בא ונכנס אצל נבוכדנצר כאוות נפשו. יום אחד נכנס אצל נבוכדנצר והוא רואה אותו שהוא אוכל ארנבת מפרפרת. ככה עוד, עם החיות בתוכה. היה דרכם של אותם רשעים לאכול בעל חיים שהוא מת, הבשר חי, אבל הוא מת. לא היה מבושל, אפילו לא כמאכל בן דורסאי, כלום. למה? זה היה מכניס בהם אכזריות יותר. אבל כאן הוא לא חיכה אפילו שהיא תמות. נתן לה מכה איך שהיא מפרפרת בין החיים למוות, נתן לה עכשיו ככה ביס אחד. בדיוק נכנס צדקיהו. הוא רואה אותו ככה, שהארנבת עוד מפרפרת וזה נותן לה ביס. נבוכדנצר הרגיש לא נעים. אז הוא אמר לו לצדקיהו, תשבע לי שאתה לא מגלה את מה שראית. אמר לו, בסדר, נשבע. לא, לא, תשבע לי שבועה רצינית. אמר לו, נשבע לך במזבח הפנימי שמקטירים עליו קטורת. טוב. עבר זמן, צדקיהו נכנס בין כל המלאכים האלו, החמישה שהוא אחראי עליהם, שמע אותם ממורמרים. עד מתי נהיה תחת העול הזה של נבוכדנצר? אדם רע מעללים, כמה דם הוא שפך, איזה אכזריות יש בו. דיברו עליו. ראה צדקיהו שמדברים, אמר, אני יש לי דבר להגיד, הם לא יודעים איזה אכזרי הוא.
מילא אדם מנצח את האויבים שלו, זה דרכם של מלחמות. אז הוא אמר, אבל נדרתי לו, אני אעשה התרת נדרים. אני אפר לעצמי אחר כך. בא ואמר להם, אתם יודעים איזה אכזרי הוא? אני ראיתי במו עיניי איך הוא תופס ארנבת חיה ונוגס בה. ככה, איזה רשע מרושע. אבל הם כזבנים. זה דרכם של הערלים הגויים אשר פיהם דיבר שב, וימינם ימין שעקר. הלכו לנבוכדנצר ותקעו סכין בגב לצדקיהו. אמרו לו, דע לך, צדקיהו הולך ומפרסם שאתה אדוננו המלך, אכלת ככה ארנבת חיה. כן? זה פלא פלאות. תכף נראה. נבוכדנצר חרה פה. כעס, כעס נורא והיום. הלך ישב בחומת אנטוכיה. והביא מזקני ישראל את הסנהדרין הגדולה, בואו לפה, ושם כל אחד בקתדרה של זהב טהור. שיבו אותם על כיסא מוזב, אדם צריך לדעת, אם מביאים לו גדולה מן השמיים, תבדוק, אם אתה ראוי לזה, הוא מקבל שפלות גדולה. אם פתאום כל גורם לך להיות גבוה, תיזהר. למה לפעמים מגביעים את האדם, מסגיל הגויים, ויאבדם, תחזירו את אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן, אחרי זה מאותו גובה שהוא גביע אותו, ככה הוא נפל מן השמיים. אז הוא אמר להם, בכבוד, שבו פה חכמי ישראל, ישבו, מה רוצה אדוננו המלך? תתחילו לבאר לי מפרשת בראשית. תתחילו לאט לאט. בראשית, נוח, לך לך, וירח, חיי שרה, תולדות, ככה לאט לאט, שמות, וירח, בו ושלח, ויקרא, צר, וכולי. הגיעו לפרשת נדרים, אמר להם, זה מעניין אותי הנדרים הזה. הוא חבוד, אדוני המלך, תשאל, מה מעניין? מה תגידו, מי שנדר, הוא יכול לעבור על הנדר? אמרו לו, לא, חס ושלום. באיזה אופן הוא כן יכול לגלות? האם יעשו לו התרת נדרים? ומי ראוי לעשות התרת נדרים? אמרו לו, צריך שאדם יהיה מופלא. אם הוא יכול להיות שהוא חכם גדול מאוד, בקי בנדרים, אם לא יושבים בסנהדרין, מתירים לו. אמר, אז כנראה אתם התרתם את הנדר לצדקיהו המלך. מה? איזה נדר, אדוני המלך? איזה נדר, אתם לא יודעים. לקח אותם, קשר אותם בזנבות הסוסים, שיגררו אותם וימותו במיטה קשה. באותה שעה שאמר להם את הגזירה הזאת, ירדו מהקתדרה של זהב וישבו על הארץ. ונתקיים בהם, ישבו לארץ, ידמו, שתקו אין להם מה לומר, זקני בת ציון. ואז נגזרה הגזרה על צדקיהו בר מינן, שעיוור את עיניו ושחט את בניו לנגד עיניו. מה קרה? מה זה כל זה? כי בעוון נדרים אשתו ובניו של אדם מתים בר מינן. לכן הגמרא אומרת, טוב שלא תדור, מי ביקש ממך לדור? אל תדור, לא צריך. ולפעמים בן אדם מסבך את עצמו בנדרים, גם לא ביקשו ממך. מילא אדם חייב טוב. אדם יש לו כסף, תעשה צדקה. אין לי כסף. אין לי, לא יכול לתת. מה שיש לך, אתה יכול לתת פרוטה, תיתן פרוטה. אין לך, פטור. גם מצוות הלוואה, שנאמר בתורה, אם כסף תלווה את עמי, את יעני עמך, לא תהיה לו כנושה, לא תסימון עליו, נשך. רבותינו אומרים, מה זה אם כסף? אם הכוונה כאן, כאשר. כאשר כסף תלווה את עמי, לא תהיה לו כנושה. למה כאן האם התבהר כאשר? אומר אור החיים הקדוש, שיש אנשים שלא מתקיים בהם הדבר הזה, הם לא יכולים לעולם להלוות כסף. לא כי הם קמצנים, אבו כמונה, לא בגלל זה. אין להם, וכיוון שאין לו, הוא לא יכול להלוות, אבל אם יש לאדם ממון, הוא מחויב להלוות את הממון הזה. הוא לא עושה טובה לאף אחד. אתה מחויב להלוות. רק מה? תלווה כמו שרבותינו אמרו. בשטר, כי כל מי שמביא בלי שטר בר מינן, גורם שאחרי זה יאמר אותו אדם של הבאה, לא היו דברים מעולם. אל תכשיל אותו לפני עבר, תתן מכשול. ואם אתה אדם כזה רכרוכי, הוא אומר, אני אלווה לו כסף, אני אחרי זה מתבייש לבקש. אז הוא פטור? לא, תיקח את הכסף הזה, תיתן אותו לגוף שהוא מוכר והוא חזק, שהם גמח, מלווים כסף, וכשמגיע זמן הפרעון, הם יודעים להוציא את הכסף חזרה מאותם אנשים, אם זה בבית דין או בדרך יפה, זה לא משנה.
ואז כשאתה רוצה את הכסף חזרה, נותן התראה, כך וכך זמן לפני, תנו לי בקשה את הכסף, כך. אז זה דוגמה לבן אדם עכשיו, שהוא לוקח, הוא עושה עם הכסף שהקדוש ברוך הוא נתן לו את מה שהוא צריך. אבל זה כשיש לי יכולת. אדם שאין לו יכולת, הוא לא יכול. הוא מאוד רוצה, הוא לא יכול, התורה לא אומרת לו כלום. שם נאמר, אם בלשון כאשר, אם כסף תלווה את עמי, אז זה כאשר. אז לא תהיה לו כנושה, אז מתקיימים בו כל הדברים הללו. אבל כשבן אדם בא, הוא אומר, שמה, יש לי כסף, אני אקנה, אחרי זה אני אשלם. סיפר לי יהודי אחד, הוא אומר לי, אני מכיר את בעל המעשה אישית. הם היו שבת באיזה מקום, הוא נסעו באיזה מקום, ואותו אדם שהיה איתו, הוא קנה בלא מעט כסף, מצוות, מכרו. מפתיר, משלים, שישי, חמישי, קנה. יצא השבת, הוא שכח לשלם. עבר זמן, חצי שנה, פגש אותו יום אחד, אמר לו, אחי, אתה זוכר שאתה קנית שמה, כך וכך כסף. לא, מה, כך וכך זה היה? פחות, לא? אבל לא שילמת? עוד לא, אני אשלם. תזדרס, חבל, נדר. עבר שנתיים, פגש אותו, אמר לו, מה עם הנדר אז? טוב שאתה מזכיר לי, אני מיד אשלם. טוב, אבל הוא לא מזדמן למקום ההוא, זה רחוק. עבר כמה שנים, פגש אותו, אמר לו, מה עם... אני לא יודע, אני לא זוכר אם שילמתי או לא. עכשיו, הוא לא זוכר אם שילם או לא שילם. אמר לו, לפני כך וכך שאני, אם אמרת לי, נסעת? אמר לו, לא יודע. עבר זמן, היהודי הזה נולד לו ילד בלי שפתיים. בלי שפתיים. מוצא שפתיך, תשמור ועשית. נאמר שפתיך. שהרופאים אמרו לו שיש כזו מצוקה, מיד רץ מהר, בא לרבנים, למה השם עשה לי ככה? אמרו לו, כבר כדמוך רבותינו, איבל את אדם, תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. תבדוק מה עשית. אולי כבודו נפל בנדרים? חשב, אולי שם המקום ההוא כבר לפני 10 שנים, לך תשלם. אז עשו ניתוחים, וברוך השם. אבל למה להגיע לשם? זה צרה צרורה. ופעמים אדם מביא על עצמו את הדברים. לכן באה הגמרא, הוא אומר, חיכה, לא ביקשו ממך לנדור. לא צריך. אחד אמר לי, אז אני לא יעלה לתורה, אל תיגש לגבי, תגיד לו, אם אפשר לעלות, סמוך למשלים. תעלה, פעם בחודש לא קרה כלום. או כשיש לך כסף בכיס ביום החול, הלכת למקום שמוכרים, יש מקומות מוכרים. כל המצוות חי שקלים. אתה מכיר את זה? יש. כך, יש לך 20 שקל בכיס, תיתן לגבי, תעלה. אבל ללכת ולנדור עכשיו, אוי ואבוי. חרוד. יעקב אבינו התחייב בנדר שלו, אם לא היה ציבור בעולם. אם לא היה? אז ככה. הגמרא בפסחים אומרת, שאבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב קיימו את כל התורה כולה עד שלא ניתנה מצדם. זו הסיבה ששבט לוי לא מקבל את השעבוד עם מצרים. מה פתאום? גדול המסובב ועושה, אתם לא מצובבים בכלל, תהיו בשעבוד עם כולם. אלא במידה שאדם מודד, בא מודדים לו. אתה רוצה להיות זה שזוכה בכתרה של תורה וכבוד. אומר השם, גם אם לא ציביתי אותך בכבוד. אבל תדע, כמו שיש זכות בתורה, יש גם חובה. אדם לא יכול להגיד, אני אתעסק, בטח. לכן אפילו עירובי תפשילין, מי ביקש מהם את זה? וחכמים עוד לא הגיעו לעולם בכלל. גם זה הם קיימו. אומר השם, קיימת, תקבל שכר. אמנם אדם שלא מצווה ועושה מקבל שכר פחות עם מי שמצווה ועושה. למה רבי אליהו, למה? חזק וברור, דברי התוספות כבודו אומר, כל הכבוד. שאז יש יצר הרע שיחטיא אותו ויכשיל אותו וימנע ממנו. לכן צריך להיזהר. אבותינו הקדושים נקראו המתנדבים בעם, ברכו השם. למה המתנדבים? ככה נאמר. בת נדיב, ביתו של אברהם, אבינו שנקרא נדיב, התנדב לקדוש ברוך הוא. דע לך, ההתנדבות הזאת, יש בה זכות, אבל יש בה גם חובה. לפעמים אדם, הפה שלו רץ יותר מהר מהשכל שלו. וזו בעיה גדולה.
היה בשוויץ. מי היה פה בשוויץ? יש פה מישהו היה בשוויץ פעם? אין פה, כולם פה ברוך השם, בוחר עליהם. היית בשוויץ? לא עכשיו, מתי? מה, בגלגול אחר? בגלגול הזה, אין הוא היה לפני 20 שנה. 22. אולי שמעת הסיפור הזה, אני אספר להם סיפור, זה תוצרת שוויץ. זה סיפור מתוק כמו שוקולד. תקשיב טוב. מעשה היה בשוויץ יהודי איש עסקים חובק עולם בשם יעקב, זה השם שלו. הוא היה מתפלל בבית הכנסת שם בשוויץ, בקהילה היהודית שם. כל בוקר, ליד המקום שלו, ספסל אחד קדימה. היה יהודי אחר בשם דוד. דוד הזה היה נשוי כבר 12 שנה ולא זכה להיפקד. לא היו ילדים. וכל יום בתפילת שחרית הוא לא מתייאש. דמעות, איזה דמעות, בכיות, כאילו נמצאים עכשיו בכיפור. זה יעקב הזה, איש עסקים, נחמר לי פה בקרבו, באמת, מכאב, הוא לא היה אדם רע. אבל הוא אומר לעצמו בתפילת 18, זה הדוד הזה, עד מתי? בוקר, בוקר, שנה, שנה. אני מכיר אותו כבר 10 שנים מאז שבא לפה. 12 שנה עברו, מה הוא לא קולט שלפעמים צריך לוותר, מהשמיים לא רוצים לתת, לא נותנים. למה ההתעקשות הזאת והבחיות וכל יום להתחיל את היום בדיכאון? אבל אני מדבר איתו. נגמר תפילת עמידה, גמרו את התפילה, פנו לצאת, אמר לו, רבי דוד, אמר לו, כן, חכם יעקב. מילה אחת אפשר להחליף? בבקשה. ישבו הספסל בחצר בית הכנסת. אמר, תראה, אני אומר לך את זה מלב אוהב. צר לי עליך, אחי. אבל עד מתי אתה בוכה על הדבר הזה? אני שומע אותך בוכה, אתה ספסל לפניי. תניח לדבר הזה שיעבור. מספיק. תשלים עם העובדה, ילדים לא יהיה לך בגלגול הזה. תתפלל על פרנסה, תתפלל על דברים אחרים, על תורה. די. זה גורם לך צער, שערותיך מלבינות, על מה ולמה? די, תניח לזה. שמע את זה ככה, זה רבי דוד חרא פה. אמר לו, גם אם מיליון אנשים יאמרו לי לא להתפלל, אני מתפלל. לא שומע לך. אני בטוחני שבשמיים יש מישהו ששומע את התפילות, והוא גם ייתן לי. הלך ממנו בחור יף. זה יעקב הגיע לבית, היה לו רגשות מעורבים, והוא רצה לעשות דבר טוב. להגיד לו שיפסיק לבכות. אבל יצא מזה דברים הפוכים, הוא כעס. אשתו ראתה אותו, אומרת לו, מה קרה? ינקלה, הכוס של השתייה שלך בדרך כלל, איך שאני מניחה אותו, בעודו בכפו ולעינה, כבודו, מה קרה? משתהה, כבר עבר דקה לא שתיתה. אבל מה אגיד לך, את מכירה את דוד את זה שנשואים הרבה שנים, אין להם ילדים? אמרה, כן, השם ישלח להם. או, על זה, על השם ישלח להם? על זה דיברתי איתו. עם מי דיברת? היום אחרי התפילה, אמרתי לו, די, שמעי, כל בוקר, כאילו תשעבה, בוכה, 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 דמעות, דמעות, די, חרס. הוא מדכא את כולנו, צריך לדעת, שחרר, קדוש ברוך הוא לא רוצה לתת, תכבד, חלס, די, לא, לא יהיה. אני אומר לך, לא יהיה, הוא כבר מבוגר גם כן, מספיק. הוא לא ככה עשית? שלא תעיז להתקרב אליי אתה, היא אומרת לך, 40 יום נידוי אתה ממני. לך תפייס אותו. אבל מה יפייס? אני מאמין בזה בכל ליבי. אני מאמין, אתה דיברת איתו? כן, אבל אני מאמין בזה שאני אומר לך, לא יהיה לו ילדים, לא יעזור לך כלום. איך אתה מדבר? איפה האמונה שלך בהשם? ומה אתה מתערב לו בכלל? אתה יודע מה הניסיון שלו? נתנה לו מוסר כליות, הוא ראה שהוא הסתבך עכשיו גם בחוץ וגם בפנים. וואי, הוא רצה לפייס אותה, אמר לה, תקשיבי. בואי נעשה עסקה, אני יש עסקים, נכון? מכירה אותי כל העולם, אני עושה עסקים. אני עושה איתך עסקה. מה הדבר שתמיד רצית? שנים את אומרת לי, אומרת שתלך ללמוד תורה, אם היית הולך ללמוד תורה, לך רגישות, אתה רואה? אמר לה, אני עושה עסקה. אם דוד הזה נפקד, אני סוגר פה כל העסקים, שוויץ, איטליה, כל האזורים, סוגר, לוקח הכסף, מזוודות, עולה לארץ ישראל, נכנס לכולל, יושב לומד תורה. אמרה לו, אמן. אמר לה, אמן ואמן. יצאתי מהנידוי, אומרת לו, כן, אבל אתה הולך לפייס אותו. בסדר, אלך. הלך ראות אוהב מנחה, בא להתקרב, דוד הולך אחורה. אמר לו, רבי דוד, מחילה, חשבתי על זה. באמת, שוטה הייתי, סתם דיברתי, מחילה. טוב, בסדר, מוכן לך.
למה באת אליי? לא, זה, זה, זה. סיפר לו, אשתי ככה אמרה. אמר לו, טוב, שמע, להתראות. אחרי שנה, בסימן דובן בא לנו. וואי, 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 איזה שמחה הייתה שם בקהילה בשוויץ. הוא מתקשר לכולם, הודיע להם, אחד אחד מהפנקס של הקהילה, הגיע ליעקב, מתקשר אליו. ינקלה, הוא אומר, אוקיי, חכם דוד, מה אומר? הוא מגיע לנו מזל טוב, נולד בן זכר בשעה טובה, כבודו יארוז המזוודות, יסגור העסקים, כמו שנדר לאשתו, זוכר שסיפר לי? זה אמיתי או שאתה חומד לצון? אמר לו, יבוא יפגש איתי, יש צמיד על היד של בית החולים. יבוא יראה, אני טובל עם זה, מתקלח עם זה, נכנס עם זה לישון. זה חזר לבית, ינקלה, סיפר לאשתו, ראי כך וכך. כן, יאללה בוא נקפל הציוד. אמר לה, נראה לך, אני הולך לרב, עושה לי התרת נדרים. מה התרת נדרים? מה אתה מדבר? אתה נדרת. אמר לה, נכון, אבל אני מגלגל עשרות מיליוני דולרים. יש איזה רב בעולם שיגיד לי לסגור את כל זה, להפסיד כל כך הרבה ממון? אלא לא נדרתי על דעת הפסד ממון כזה מרובה. מיד הוא מוצא לי פתח וחרטה, ואני מתחרט, ואנחנו נשארים פה. מי שם אומר, תשמע, אני לא מבינה בלכות נדרים. תלך לרב, הלך לרב של בית הכנסת, כולם שמחים, שעה טובה. מה אומר ינקלה? מזל טוב לרבי דוד, אמרת, אמר כן, בדיוק בשביל זה באתי. כך וכך הסיפור. הרב שומע, שוקל את הדברים בכובד ראש, אמר לו, אני לא יכול להתיר לך את זה. אתה רוצה? תלך לרב של שוויץ. הרב יסדר לי פגישה איתו. סדר לו פגישה. למחרת ב-8. הגיע. כן, שמע את הדברים בכובד ראש, עיין כמה דקות, אמר לו, אני מצטער, אני לא יכול להתיר לך את זה. אתה חייב לקפל העסקים שלך, להגיע לארץ ישראל, להיכנס לכולל, ללמוד תורה עד סוף ימיך. ככה? טוב. אני רואה, אתם רבנים לא כל כך חזקים. אני, יש לי דלת פתוחה אצל רב חיים קדייבסקי. אז הוא היה שליטה, היום עליו השלום, שר התורה. לקח מטוס פרטי, אין לו בעיה של כסף. טס. הגיע לרב חיים קנייבסקי, נכנס. אמר לו, שלום עליכם, מכיר אותו. אמר לו, כן רבי יעקב. אמר לו, כך וכך הסיפור. אמר לו, כבודו יקפל כל העסקים שלו, יסגור הכל, ישים במזוודות, יעלה לארץ ישראל ללמוד תורה בכולל לקיים את נדרו. אמר לו, רבנו, עטרת נדרים, יחיד מומחה, פתח, יש לי כבר כמה וכמה פתחים חשבתי עליהם במטוס, אני יש עסקים, המוח שלי רץ מהר, ויש לי חרטה גמורה על הדבר הזה. רב חיים חייך, אמר לו, זה לא יעזור אצלך. אמר לו, למה? למה הרב ככה אומר לי? זה הפסד מרובה בשבילי, זה עשרות מיליוני דולרים. אמר לו, רב חיים, לפעמים צריך גרוש ללירה. אז מחכים בשמיים לסך של תפילות, עוד תפילה והכל מתקבל. אבל פעמים בטבע בן אדם לא מוליד. יש דבר כזה. אברהם אינו מוליד, אברהם מוליד. אבל כשמגיע בן אדם והוא עושה הפך טבע, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני נודר, שאם פלוני יוליד, אני סוגר העסקים, עולה לארץ ישראל, יושב ללמוד תורה בכל אל הפך הטבע שלי. אומר השם ככה, זה נקרא להפוך את הקערה על פיה. אם הוא עושה את זה, תהפכו גם להוט הטבע ותנו לו ילדים. אמרו לו, אם כבודו לא יקיים את הנדר, חס ושלום המתנה שהוא קיבל, יחזירו אותה לשמיים. זה על הראש שלך. לכן, תחזור חזרה לשוויץ, קפל עסקים, תחזור לפה. יצא מהרב ברגשות מעורבים, הוא יעשה. הוא נדר. חזר לשוויץ, מגיע, כבר נהיה ליל הברית יצחק. בבוקר בברית, כל שוויץ שם שמחים, הקהילה היהודית, הוא לוקח המיקרופון, אומר, מוריי ורבותיי, ככה סיפור, דעו לכם. ואני אומר לכם שאני משבח את אבי הבן הזה על הדבקות שלו בתפילות להשם, לא התייאש. התפלל עוד תפילה ועוד תפילה ועוד תפילה, והאמונה שלו באלוקים חיים. בעקבות זה אני נדרתי מה שנדרתי, וכעת אני נפרד בכל הקהילה הקדושה לחיים ולשלום, ועולה לארץ ישראל, לשבת בחצרות בית השם עד סוף ימיו, כמו שהוא התחייב. למה לא התירו לו? לעולם יהיה אדם זהיר בנדרים. טוב שלא תדור, מי שתדור ולא תשלם. אז כאן עוד היה סוף טוב, כפול, נכון? גם זה זכה בבן, וגם הוא זכה לעלות לארץ ועוד ללמוד תורה בארץ.
אבל כל זה מצד הפה, מוצא שפתיך תשמור ועשית. על זה באה התורה ואומרת, לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה, אמר את הדבר, תעמוד בו. זה בסדר בתנאי שכוונתו בבלי נדר לשלם. כאלה אומרים בלי נדר כדי לשתות. אני צריך להיזהר בר מינן. אם כוונתו באמת, הוא אומר, אני רוצה לשלם, חס ושלום, זה לא שהוא רוצה לא לשלם. ודאי, הוא לא מתכוון לא לשלם. הוא אומר, אם הוא נאנס, נאנס, באונס זה יתפוס. לא באונס, שמעתי מכמה גדולי תורשים, זה לא באונס, הוא מחויב. למה? כי אני רוצה, אמרתי, ועוד הוא קיבל על זה את התמורה, אותה מצווה שהוא רצה. לכן אנחנו כשעוסקים בפרשת נדרים צריכים לזכור לא את הנדר שלנו. כתוב שכמה הקדוש ברוך הוא נשבע שהוא יגאל אותנו, ואנחנו אומרים בונו של עולם תעשה כבר מה שצריך, תגאל אותנו. ואם נדרת שאתה לא תגאל אותנו בלי שנעשה תשובה, שתעשה התרת נדרים. יש לו בשמיים שם יחיד מומחה כמה וכמה, משה רבנו ראה ימיהם נאו, מי כמו יעשה בית דין, ישים אבות הקדושים, ישים את שבעה רועים, ישים את רבי שמעון איתו, את רבי אלעזר בן רבי עקיבא, חסר את מי לשים, יעשו לו התרת נדרים, ומהר מהר יוציא אותנו מהגלות, למה כל יום זה הולך ומסתבך. אנחנו רוצים כבר להיגאל, אין לנו כוח. אז אנחנו בקרוב מתפללים על זה, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולה שלמה, ירוע עינינו וישמח ליבנו בבניין בית קודשנו ותפארתנו בגאולת ישראל במהרה בימינו, אמן. זה מה זה? מתי זה? מי? מה זה זה? רבי משה קורדוברו? נר? והשני מי? גם הוא? שתי נרות, אני מתחיל בראשון, בלי נדר. נר לכבוד הרמק הקדוש רבי משה קורדוברו. מה? הרמק הקדוש. 101. זה היום עכשיו 101 בלי נדר. נר לכבוד הרמק הקדוש 101 בלי נדר. 101 אחד, 101 שתיים, 101 שלוש, זכה, מי זכה? יהי שם אדוני מברך אותם ודלם המשברך אבותינו הקדושים אתם וברם צבא כמו שבארון יוסף דוד שמברך את השם הטוב אבנר בן מזל שזכה בדלק נר לכבוד הרמק הקדוש יזכהו השם יתברך לכל מילה שם שלות דיבור לטובה זרע שקיימה לאביחי אהרון בן אבא חדווה אביחי אהרון בן חדווה יזכה